Hello, Macaque. Hello, Macaque. Meu Deus, tá o Cedric. Acha o salide? Cacau. Ali? Olha. ואוהב את השערות של בטן של אבא, אתה יודע? הוא ככה מלטב אותם, תראה מה זה. כאילו שזה... קו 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 קו. למה אלוהים אותם שערות? הבן אדם? כדי לחמם לטבור. כן, בחורף. שלא יהיה בחורף קר לו. זה כמו בגד, נכון? כשיש בראש שיער, הראש לא מתקרב, נכון? לא מרגיש קר. אתה יודע, זה גם אומר משה, לכל מי שיש שיער הרבה בגוף, אלוהים אומר אותו הכי הרבה. אם אלוהים במקום שיערות היה נותן לי מיליונים על כל שיער. אז זה היה לה עניין. אבל בעזרת השם יבוא עם הזמן. אני ברוך השם בריא ושרים. אני זוכר שיהיה לפרדי שיערות. היה לו שיערות של בחור. מי? של בחורה. מי? לך. מאיפה אתה יודע? מאיפה אני יודע? היה לנו תמונה, ראיתי אותך. ומה זה היה לך שערות של בחורה? איזה תמונה? כרטלים היה לו, כן? שערות של בחורה, כמו שלך. אתה יודע, פעם שמת את השערות שלי ברקע שלך, אתה זוכר? את זה. נראה לי? לא, משה, בוקר טוב, תשתופה. הולך תשתופה, אני עם שיניים. מה עשית? זה מדגדג? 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 אתה מבחד. אז רואים שאתה